גדולה לצורך העניין. שנייה אחת, שנייה אחת. קודם כל, הוא משלם על הגז מיסים גדולים, אבל לצערי הרב הוא גם את זה לא משלם, כי אתם משלמים. כל שישינסקי אחד שאמרו שהביאו להכנסות של מאות מיליונים, לצערי הרב, זה אחיזת עיניים ואני אסביר. כאשר אותה חברת נובל אנרג'י ודלק רצו לחתום הסכם עם חברת החשמל, הם חתמו הסכם של $4 למה שנקרא MMBTU, יחידת אנרגיה, לא ניכנס לזה. כאשר שישינסקי התחיל לעשות עבודתו ונכנס, MOU זה מזכר הבנות. ובסוף הם חתמו את ההסכם, אז הם לא חתמו על $4. כל ההשפעה של תשלום המס הלכה לתוך ההסכם חברת חשמל. ולכן חברת חשמל משלמת $5.60 על כל יחידת אנרגיה. מי משלם את $1.60 הזה? אנחנו, דרך תעריף החשמל. לכן אם מישהו חושב שמישהו בכלל שילם עבור הדבר הזה, זה פשוט אגדה לילדים. ואמרו, גובים וגובים כסף. נכון, הממשלה תקבל יותר כסף. לא מהם, ממנו, מאיתנו, דרך תעריף החשמל. לגבי העניין של תעריף החשמל, בכלל אנחנו הולכים ב-1 בינואר להוזיל את החשמל והמים, אבל זה אני שם בצד ב-15%, וזה יקרה. לגבי נושא התספורות, זה עניין של החלטות של המוסדיים, של הרשות לניירות ערך, זה לא נמצא בכלל בתחום סמכותי, אין לזה שום קשר אליי, ולכן בתחומים שאני מופקד עליהם, אני עושה את הכל כדי לקבל את המרב. תודה רבה.